הנה חמישה דברים שלא ידעתם על אבי נימני. את הקריירה בבוגרים של מכבי תל אביב הוא התחיל עם הספרה 16. כשהוא היה בצבא בבית ספר לחימוש, הוא שיחק בנבחרת של בעד 20, שכללה שחקנים כמו יוסי אבוקסיס, אחים ברומר וחיים רביבו. אומרים שהקבוצה הזאת הייתה יכולה לנצח קבוצה בליגת העל באותה תקופה. לפני שהוא התחיל לשחק כדורגל, הוא בכלל שיחק כדוריד. שחקן כדוריד, בית ספר שרת בחולון. הוא לא החליף את מספר הטלפון שלו כבר למעלה מ-20 שנה, ואלפי אוהדים מתקשרים אליו בחופשיות גם היום. חתונה שהוא הגיע אליה, כשהחתן ראה אותו, הוא כל כך התרגש שהוא עזב את החופה, החתן כמובן, ובא לחבק אותו. אבי הרגיע אותו, אמר לו שהוא יכול להתרכז בחופה. על הנביא. נכון? לא זוכר. תשמע, אנחנו יושבים פה, אנחנו שנינו כמעט באותו מצב. לא הצלחנו לסיים קריירה במכבי. מצב טוב. היו רוצים להתחלף איתנו. זה נכון. קודם כל, אני נורא שמח שבאת להתראיין אצלי. ולמה 8-9 חודשים אתה לא מדבר על כלום? אתה בכל אופן בתקשורת, אתה פרשן, ולא שמעתי ממך שום דבר. אני חושב שאני צריך גם להיות הוגן כלפי הקבוצה שהעסיקה אותי, קודם כל, ונתנה לי במה לאורך הרבה מאוד שנים. ואני חייב להיות לויאלי גם למערכת הזאת, ולויאלי כלפי הקהל. אני לא יכול, כל מילה שאני אגיד, בעיקר בטווח זמן הקצר, אחרי הפיתורים, יכולה להשפיע במובנים לא טובים. גם אם אני מתכוון לטוב, אז אני חושב זה היה די הוגן לתת למערכת להיות בשקט, לחזור לעצמה כמה שיותר מהר, ואני חושב שהיה לי גם טוב השקט הזה. אני מבין שהשליטה שלך בקהל, ברוב הקהל של מכבי תל אביב, הייתה די, לא אגיד אבסולוטית, אבל די גדולה, ואני יודע, לפחות מחלק מהאוהדים שאתה יודע שאני מכיר אותם, שגם ביקשת שלא ישרקו שריקות בוז למוטי וניר, שיתנו למערכת לעבור את הקטע הזה. אני התחלתי את קורס הפרו בחודש אוגוסט ופוטרתי בחודש ינואר, בתחילת ינואר, ואני באמצע ספטמבר כבר הפסקתי את קורס הפרו. ובלי קורס הפרו אי אפשר להיות מאמן בליגת העל לפי החוקים החדשים, כן. גם אם יש לך תעודת מאמן. אתה יכול לאמן, אבל לא בליגת העל. ואני בחודש ספטמבר הגעתי לתובנות שאני לא רוצה להיות מאמן. והפסקתי ללכת לקורס הפרו, ולחצו עליי באמת בהתאחדות ובבית ספר להדרכה שאני אחזור, ואני החלטתי, לא, אמרתי שאם יהיה לי את קורס הפרו, אני אתפתה בעתיד לחזור להיות מאמן. ולמה אתה לא רוצה להיות מאמן? כי אני לא רוצה. יש אנשים שזה מתאים להם, שלהם הסיפור של המאמן הוא מתאים, אני חושב שהוא לא מתאים לי, אני לא יכול לשקר את עצמי. אני לא יכול ביום-יום לבוא ולהעביר אימונים, כי זה לא אני. אני יכול אולי להסתכל מלמעלה, אני יכול להציג. אגב, את האימון הראשון שראיתי שאתה מעביר, באת עם נייר, באת עם מערך אימון. אני יכול לעשות את זה, אבל זה לא אני. אני לא בנוי לזה לטווח ארוך. והחלטתי, קיבלתי החלטה שאני לא רוצה להיות שם. ובאמת שאת מרב עבודה גם בעונה שעברה עשה יוסי מזרחי, ולדעתי עושה עבודה טובה. וזהו, זה הכיוון שלי. אני החלטתי שאני לא רוצה, ואני אתמקד בדברים אחרים. ואז הגיעו פיטורים, ואנחנו כבר בעולם אחר. זה הרגשה שונה, מוזרה, לא להיות חלק מהמועדון הזה שהיית בו מגיל 9? בהתחלה זה מוזר. בחודש הראשון זה קצת מוזר, כי חסר לך היום-יום. אני מילאתי את זה בנסיעות לחול, לא הייתי פה, נסעתי לשבוע, חזרתי יומיים לסידורים, נסעתי לעוד עשרה. כל מה שעשית היה קשור למקצוע החדש שלך? לא, זה לא קשור. לא בהתחלה. לא הלכת להשתלמויות מאמנים, זה בטוח. אם החלטת שאתה לא רוצה לאמן, או שהלכת כן לראות מאמנים. לא, בהתחלה הלכתי לראות אימונים בחול. כן? הלכתי לראות אימונים בחול בלי קשר של קבוצות, שיש לי קשר איתם, איטליה, ספרד, אנגליה, ועברתי את הזמן טוב. עם חברים בחול. באמת נהניתי, בעיקר בחודש הראשון. לאחר מכן הגעתי לכל מיני מחשבות, התרוצצו לי כל מיני מחשבות בראש לגבי כל הנושא הזה של סוכנות שחקנים. אני סוכן לא יכול להיות כי אני לא עברתי מבחנים. גם לזה צריך תעודה. כן, גם לזה צריך תעודה, למרות שעוד מעט כבר לא צריך, אבל זה לא משנה. אני התקשרתי עם
אני עובד כיועץ בחברה שהיא מייצגת שחקנים, גם בארץ וגם בעולם, שיש בה שותפים גם עורכי דין, גם סוכני שחקנים. ואני הולך על הנישה הזאת, כי זה נישה שאני מבין בה, ואני מבין את העסק הזה, ויש לי גם קשרים מאוד מאוד טובים בהרבה מקומות בעולם, וגם בארץ. אני חושב שמה שחסר להרבה מאוד שחקנים צעירים זה... הם לא צריכים סוכן, הם צריכים אבל ייעוץ והדרכה והכוונה נכונה. כי הרבה שחקנים בגילאים 14-15 עד בגילאים הצעירים האלה של גיל ההתבגרות והמעבר שבין נוער לבוגרים, יש הרבה מאוד שחקנים כישרונים שהולכים לאיבוד. זאת אומרת שזה עשה לך טוב בסך הכל. נהנית שאחרי ששלחו אותך הביתה? תראה, אני צריך להיות גם כנה. גם כשאתה מכין את עצמך למשהו, למשהו שאמור לקרות... גם כשאתה מכין את עצמך לפרידה, היא קשה. היא כואבת. אתה מקבל איזושהי סתירה. במקרה שלי, אני חושב שגם במקרה שלך, זה דומה. הסתירה הזאת הפכה ללטיפה עם הזמן. ככה אני מרגיש עליי. אני לא יכול לשקר. אתה מקבל כסף מכבי? לא, אין לי שום קשר כספי עם מכבי תל אביב. אבל קיבלת כסף עד סוף העונה. כן, אני מכבי תל אביב, הקשר הכספי שלי הסתיים. והיום איך הקשרים שלך איתם לגבי שחקנים? כי יש לך גם השוער נדמה לי, שחקן שלך, ויש לך עוד שחקנים... זה לא שלי, זה של הסוכנות. של הסוכנות, כן. יש מספר לא קטן של שחקנים במכבי תל אביב, 7 אם אני לא טועה. והמערכת יחסים היא, לומר תמיד, הייתה טובה לאורך כל הדרך. עם מיץ' גולדהר היא טובה מאוד גם היום. כן טובה? כן, מאוד טובה. היא מאוד טובה. איך אתה רואה את זה ש... או שדיברתם אחרי... הטלפון המפורסם באחד בצהריים שהוא צלצל ואמר אוקיי, אתה אחראי על מה שקורה פה, אתה הולך הביתה. אחרי זה דיברתם, כי כל אחד אחר אמר שמע, לא מכובד. תראה, אני לא... היה לא מכובד אם הוא היה מבקש ממישהו להגיד לי שאני מפוטר. אני חושב ש... מה אני יכול לצפות שהוא יבוא עכשיו מקנדה, ייקח טיסה מיוחדת, להגיד לי, שמע, אתה... לא, אבל אם הוא הזמין את מוטי יווניר אליו ליום יומיים כדי לבנות את הקבוצה, הוא יכל את אותו דבר, יש לו, נשארו לו כמה פיאסטות, הוא יכל להגיד לך, תשמע אבי, תעלה על מטוס, תבוא אליי, אני רוצה לדבר איתך. אני, לי זה לא הפריע הסיפור של הטלפון. לא הפריע לך? הטלפון הוא אמר לי זה באופן ישיר גם... האמת שאנחנו מערכת יחסים מאוד טובה, גם נפגשנו הרבה מאוד פעמים אחרי הפיתורים, אנחנו בקשר מאוד טוב. ואל תשכח ש... לוחשים לו באוזן כל הזמן, 24 שעות ביממה, וזה לא קל. האם זה שהוא שלח אותך הביתה, זה גם מישהו לחש לו באוזן? תראה, אנחנו, הפיתורים שלנו הגיעו כשאנחנו היינו 5 נקודות ממקום ראשון, וזה היה לפני קיזוז. לפני קיזוז, זה 2.5 נקודות בעונה של, היה עוד 16 מחזורים. לא, היה יותר. היה יותר מ-16 מחזורים. היה 19. אוקיי. ואני לא יודע מה היה קורה הלאה, אי אפשר לדעת, אבל הוא קיבל החלטה. אני גם אגיד את האמת, אנחנו לא שחקנו טוב עד אז. היינו אומנם במקום השני, אבל לא שחקנו טוב. תסלח לי, גם מכבי תל אביב היו לא משחקים טוב. למרות ששמעתי את הפרשנות שלך השבוע, אבל תכף אני אדבר איתך על זה, כי היה נורא מוזר לי, לא מוזר לי, אני יודע מה ההרגשה. אתה עומד בצד שמאל, מוטי יווניר עומד בצד ימין, אתה מפרשן את המשחק, לא כל כך נוח לך להגיד מה שאני רואה, ראיתי את המשחק. אני מדבר אובייקטיבי. אובייקטיבית אמיתי. כשהם שיחקו טוב, אמרתי שהם משחקים טוב. בתחילת העונה, עכשיו בחודש האחרון שהם משחקים לא טוב, אז אני אומר גם שהם משחקים לא טוב, ואין מה לעשות. וגם שחקנים שקשורים אלינו למערכת, לסוכנות, הם מקבלים ביקורת. השאלה שלי אליך היא יותר קשה קצת, אוקיי? ואני יודע, אני אומר את זה מעמדה של מאמן. מוטי בא למכבי, ו... ההפסדים הראשונים אומר, תשמעו, אני לא בניתי את הקבוצה, אני לא האמנתי את הקבוצה, וההפסדים הם לא עליי עוד. והיום, אני חושב, בין 50-60% מהשחקנים, הם עדיין אותם שחקנים שאתה הבאת למכבי. אפילו קצת יותר באחוזים. אוקיי, ואני לא שומע אותו אומר, רגע, אנחנו מצליחים, זה נימני בנה לי 70% מהעבודה. אני לא מצפה, ואני לא רוצה שמישהו יסקוף את ההצלחה שלו כהצלחה שלי. אני כבר לא שם, אני בסרט אחר. אני רוצה שהשחקנים שאנחנו, הסוכנות מייצגת יצליחו. אני רוצה, כפרשן, אני רוצה להעביר את הדעה האישית שלי, האובייקטיבית, בדיוק למה שקורה, איך שאני רואה את זה. וזהו, אין לי כיוונים אחרים, אני הרי לא רוצה לחזור לנושא האימון, אני לא יכול לחזור.
ואני מניח שאחרת לפעמים. אבל זה לא מציק לך לפעמים, כאילו, בהרגשה שלך? זה לא מציק לי, כי אני שמתי את עצמי במקום אחר. שאלה אם אתה מרגיש, תראה, זה... תראה, גם אני, כשהלכתי ממכבי, אמרו לי, אנחנו חושבים שחלק ממה שקורה זה אתה, אמרתי, אין שום בעיה. ונפרדנו כידידים, והכל בסדר, גם אני ביחסים טובים עם מכבי, ודרך אגב, גם המועדון של הכדורגל וגם הכדורסל יודעים לעשות את זה הכי טוב שאפשר. אבל אני חושב שיש אנשים מכבי, אני לא יודע אם הם נמצאים עוד היום או לא, שדאגו לכל הכסף או לאנשים, גם בימי שניידר וגם לגולדהר, ואני חושב שהיה להם נוח שלא תהיה שם. ברור לי שאתה מכוון לנקודה מסוימת, לאביב בושינסקי. אנחנו לא היינו חברים לאורך כל הדרך, אני ואביב. ואביב לא היה לו אינטרס שאני אשאר במכבי. הוא רוצה להיות המנטור המרכזי והאיש שיקבע הכל. ואני לא ראיתי את זה בצורה אחת איתו. כי אני חושב שמי שבא מחוץ לכדורגל, להיכנס לעניינים של כדורגל ולהתחיל להחליט ולקבל כל מיני החלטות שמאוד מאוד חשובות, זה לא המקום שלו. אני חושב שמי שמבין טוב בפוליטיקה, אז הוא לא יכול להבין פתאום טוב מאוד בכדורגל. אבל עדיין הוא הביא כמה מאות מיליוני שקלים למועדון. אין בעיה. אני חושב שבפוזיציה הזאת הוא עשה עבודה טובה. ואני חושב שבאופן כללי הוא גם איש מוכשר, ואני חושב שהוא יכול לתרום בהרבה מאוד דברים. אני חושב שהוא ניסה להיכנס לנישות שהוא לא מבין בהם, ולדעתי היום אם הוא מסתכל אחורה, הוא חושב, אני בטוח שהוא גם עשה טעויות. הוא מבין שהוא עשה טעויות. זה לא הסתדר ביני לבינו. אני חושב שהיו צריכים לבחור, שזה או שאני, או שהוא, כי ביחד זה לא הסתדר, ולדעתי זה פגע במכבי תל אביב. אז אתה רואה שבסוף היום, הכסף קובע, הכסף מדבר, הצדק שותק. אבל אני גם הגעתי לאיזשהו מצב באותה תקופה שהייתי עייף. באמת התעייפתי מכל המאבקים שמסביב, והתעייפתי אתה יודע, אף אחד לא מרוצה. מנצחים, תמיד יש את אלה שלא מרוצים. מפסידים, אז בכלל כולם לא מרוצים. הגעת למצב שאתה לא נהנה גם כשמנצחים. אתה יודע, כשזה קרה, אמרתי, טוב. האמת שיוסי מזרחי צפה את זה לפני. הוא אמר לי, אבי, תבין, אף פעם לא מרוצים. מנצחים, לא מרוצים. מפסידים, לא מרוצים. צמתקו, לא מרוצים. הוא אומר לי, אבי, עזוב, לא צריך. אין לי כוח. הוא בחר בזה כמקצוע. כן. ואתה החלטת באותו רגע שזה לא הדרך שלך, זה לא המקצוע שלך. החלטתי קצת לפני. אתה, מהתכונות שלך, תראה, היית שחקן גדול, זה לא... אני לא יכול להעריך אותך יותר ממה שהיית, כי עשית דברים שלא הרבה שחקנים עשו. עכשיו, זה כבר ראו בגיל 9, או בגיל 10. למרות שהיית שחקן כדוריד, אני לא מבין איך לא הלכת לכדוריד. שם לפחות היית מתעשר. הייתי שוער כדוריד למשך שנתיים. שם יכולת להתעשר, אתה יודע, זה לא... כדוריד בטוח. זה לא ככה. עכשיו, מה עשה אותך שחקן שונה מאחרים? אתה בסיס של שחקן כדורגל טוב, זה כישרון. אוקיי. קודם כל. שמת 8 על הגב, אחרי שהיה לך 16 בהתחלה, בגלל גיורא? אני לצערי לא זכיתי לראות את גיורא. לא זכיתי לראות? רק ממש בשנה האחרונה שלו, יצא לראות אותו בשתי משחקים. למה 8? כילד שחקתי מספר 10 בכלל כל הזמן. אוקיי. כשעליתי לבוגרים, היה לי את המזל ואת הזכות, הגיע אורי מלמיליאן ואבי כהן הירושלמי למכבי תל אביב. זה לקח 10? לא, אורי מלמיליאן 8. אוקיי. ואבי כהן מספר 12, אם אני לא טועה, כן? ואני עליתי להתאמן בגיל מאוד צעיר. גיורא העלה אותי להתאמן בבוגרים בגיל 15 וחצי, okay. 16. להתאמן איתם. ושנה לאחר מכן, אצל ניסים בחר, הגיעו מלמיליאן ואבי כהן, ואני התאמנתי איתם באופן סדיר, והם התוו לי את הדרך, האמת. הם נתנו לי את העצות הנכונות. היה לי את מזל, כי אחרת אני לא יודע, יכול להיות שהייתי עושה עוד הרבה מאוד טעויות קדימה, והם עזרו לי מאוד. הם שמרו עליי. אז באותה תקופה, שחקני בוגרים לא היו אנשים הכי נחמדים במכבי תל אביב, והיה קשה מאוד לקבל שחקנים צעירים, והאמת שהם שמרו עליי.